תצוגת כדורסל פשוט נהדרת. הנה עכשיו לנסברג מחפש, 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 וילך אל התא בעבירה של איסלי. זאת צריכה להיות עבירה בלתי ספורטיבית, תסלח לי אורי. בסדר, קצת רחמים, גור, תהיה איש נחמד, תעשה לי טובה, נו באמת. כן, הקהל הצהוב על הרגליים, באמת הצגה של מכבי תל אביב. נס ציונה היא לא קבוצה שקל להביס אותה. מכבי בשליטה מוחלטת במשחק, כל כך הרבה מהלכים יפים מן העבירה של ליסלי. עכשיו על... כן, זה עבירה בשביל, אתה יודע, לא בשביל לנסות לחסום.